שלום לכולם, שמי אילי, והיום אני משחק קרייזי סטפס. אתם חושבים מה זה המשחק הזה? זה משחק כיף. אני פשוט מראה לכם את הטוטוריאל, אתם בטח תהנו, וזה לא בהיכרות. קוראים לי אילי אלמאיו, אבל אני לא יכול לעשות סרטון במשתמש שלך. אני לא יכול לעשות סרטון במשתמש שלי ביוטיוב, אז אני עושה במשתמש של אמא שלי. אני מאוד רוצה שיהיה לי משתמש ביוטיוב, אבל נראה לי שלא יהיה לי עכשיו. יהיה לי אולי עוד מעט משתמש, וכן, אני פה בהיכרות, אני אבדוק אם אני יכול. תחפשו גם זינה אלמאיו, זה השם של אמא שלי. ערוץ יוטיוב, וביוטיוב כן, אבל גם אילי אלמאיו, אם אני אצליח להעלות את זה לערוץ שלי. אז כן, זה הכל, ורק אומר, יש פה הרבה קורות. אתם יכולים לשחק עם כל אחד. למשל המדרגות הכתומות האלה, זה הכוח הכתום. המדרגות לא יודע איזה צבע זה הצבע הזה. המדרגות האפורות כאלה, זה סתם מדרגות שהיו. וכן, אם אתם רוצים לראות משהו מעצבן, תסתכלו את זה. ולא, נבדוק אם יש לי טעות את הבילדי הזה. יש לי? לא. זה הכי מעצבן שיכול להיות. כן. זה אחד מעצבנים. פשוט רוצה לעשות טרולים. אבל כן. זה כאילו אתם הולכים למדרגות כאלה שכתוב האקריג. אתם הולכים על זה. וביי ביי אתם הולכים למדרגות אחרות. וזה קורה כל דבר שכתוב האקריג. וכן. נראה אתכם בסרטון הבא. ביי.